קרקס, בירת ונצואלה, אתמול אחר הצהריים. הנשיא ניקולס מדורו נושא דברים באירוע של המשמר הלאומי, כשלפתע נקטעים דבריו בקולות נפץ. אנשי המשמר קופצים להגן על מדורו בגופם, והחיילים נסים על נפשם לכל הפיצוצים. בקרקס דיווחו אנשי הממשלה על רחפנים שהטילו חומר נפץ וגרמו לפציעתם של שבעה מחיילי המשמר הלאומי. En ese mismo momento explotó frente a mí un artefacto volador. Una gran explosión, compañero. Mi primera reacción fue de observación, de serenidad, porque tengo confianza plena en el pueblo y en la Fuerza Armada. מבחינתו של מדורו, מטרת התקיפה הייתה ברורה מאוד, כמו גם זהות האחראים לה. הוא הפנה אצבע מאשימה כלפי נשיא קולומביה לשעבר סנטוס, שלכאורה חבר לארצות הברית כדי להפיל את שלטונו בוונצואלה. Espero que el gobierno del presidente Donald Trump esté dispuesto a combatir grupos terroristas que pretenden cometer magnicidios o atentados contra países pacíficos de nuestro continente, en este caso Venezuela. Well, I can say unequivocally there is no US government involvement in this at all. I think what we really should focus on is the corruption and the oppression of the Maduro regime in Venezuela. עד כה הגורם היחיד שקיבל אחריות לאירוע הוא התארגנות בשם החיילים לבושי הטריקו, קבוצה של יוצאי צבא מבטיחים להיאבק בשלטון. אלא שעד אתמול איש לא שמע על הארגון הזה, וגם אין שום תיעוד לפיצוצים משמעותיים אמש. הנתונים האלה מביאים לטענות בדבר כוונה של מדורו לביים ניסיון התנגשות פיקטיבי כדי ללכד את השורות סביב שלטונו. Todo el trabajo que se ha hecho inmediatamente después ha permitido establecer ya con evidencia que se trata de un atentado en contra de la figura del presidente constitucional de la República Bolivariana de Venezuela, Nicolás Maduro Moros. ונצואלה עוברת טרגדיה גדולה, מדינה עשירה כל כך במשאבי טבע, שהייתה אחת המדינות המשגשגות באמריקה הלטינית, הידרדרה תחת שלטונו של הדיקטטור הוגו צ'אבס למצב כלכלי, הכולל היום תחת מדורו, שיעור אינפלציה של 1,000,000% בשנה, כשהאזרחים חיים במלחמת הישרדות, חלקם נסים לקולומביה השכנה, מפת העוני והרעב. ¿Qué más quieren? No tenemos comida, no hay transporte, no hay medicina. ¿Qué más quieren? ¿Sabes qué queremos? Que este gobierno se vaya. ניקולס מדורו הוא לא צ'אבס, הוא לא תפס את השלטון בכוח, ובכל זאת הוא שינה את החוקה ואת כללי המשחק הפוליטיים לטובתו, והסיכוי לשינוי המשטר ולעתיד כלכלי טוב הולך ומתמעט. אולי בגלל זה יש הטוענים שהפיצוצים אמש בקרקס רק עוזרים לניקולס מדורו לבצר את שלטונו.